הפועל ירושלים מחפשת ארבע. אפשר אולי לבנות עליכם? יש הרבה כסף עכשיו. אני אחרי שנת חזק, אז אני מצליח להדביע. הסמן של הקבוצה הזאת עושה קריירה אירופית מרשימה, ולא מהתחנות, ונראה שהוא בכושר סי עדיין. בינתיים איזו מסירה של נדב NFL ואליהו עם אדם. בארקיידס, שיש לך את הסל הקטן, אז כמו שהוא זורק, הנה ליאור אליהו עם דנק עכשיו.